סיפור בינתיים, סיפור. כוחה של מילה אחת. זה שם הסיפור. מעשה שהיה בראש ישיבה מכובד, שטס לאחת הקהילות החשובות בחול, כדי לאסוף כספים עבור תלמידי ישיבתו. בשבת בבוקר הוזמן לשאת את דבריו, ומאחר שהיה דרשן בחסד עליון, ריתק את כל הקהל בדרשה מאלפת, כשהציבור בולע כל מילה שיצאה מפיו, והיה ניכר על פניהם שהם נהנים מכל רגע שישבו במחיצתו. עד כאן בסדר? בסעודה שלישית שוב דרש הרב בעניין חשיבות החזקת תורה, וחשב בדעתו שהנה כבר נהנה הציבור ממרותיו, הלב התחמם ומלא, גם הכיס ייפתח, והוא פתח במקביט למען ישיבתו. אלא שפתאום פחד ובעלה תקפו את הרב, הוא שם לב שאותו ציבור שכל כך נהנה בבוקר מדרשתו מסתכלים עליו אתה במין חשד ותרעומת, ואפילו שולחים לעברו מבטי בוז. הוא לא הבין מה קרה פתאום, מדוע לא נפתח ליבם לצדקה ומדוע כעסים וזועמים עליו. החליט ראש הישיבה לברר זאת לפני כולם. הוא עלה לבימה ופנה אל הקהל המתפעלים: רבותיי, ברצוני לדעת האם קרה כאן איזה דבר חס וחלילה? האם יש למישהו כעס עליי? אדרבה, שיקום ואומר זאת לפני כולם. להפתעת הרב קם הגבאי בית כנסת, שאלו: האם כבודו בנוסף לכל עיסוקיו גם כותב ספרי תורה? הרב, שיופתע מהשאלה שנזרקה בחלל בית כנסת, השיב: אכן כן. ואז באותו רגע בבת אחד ירד מתח מפני כולם, כל הציבור נענע בראשו בכעס. אתה אכן התגלה קלונו של הרבי ברבים. של הרב, כלו הרבי, הרב ברבים. ראש הישיבה היה אחוז אלם ולא הצליח לקלוט את אשר התרחש מסביבו. הוא פנה שוב לגבאי וביקשו שיספר מה קרה ומה זה שייך לעניין כתיבת ספרי תורה. ניגש הגבאי והתקרב אל הרב ואמר לו בקול לפני כולם: אם כבוד הרב מבקש אז יגלה את הכל. בשעה זו נודע לנו כי כבודו אינו גנב מקצועי ומדופלם. כבודו לוקח את כל ספרי התורה שבעירו במטרה להגיע אותם, ואחר כך הולך ומוכר אותם בעיר אחרת, ולאחר מכן בורח לחוץ לארץ, ומעמיד אצלנו פנים של ראש ישיבה כדי לטשטש עקבותיו ולהוציא מאיתנו כספים במרמה. ראש הישיבה החזיק את עצמו שלא ליפול מרוב אלם ותדהמה. הוא החביר, כולו, ובקושי הצליח לפלוט את השאלה: מאיפה לקח הגבאי את כל הסיפור המוזר הזה? הצביע הגבאי על אחד המתפללים, הוא שגילה את הסוד. פנה הרב אל אותו אדם ושאל ישירות: אתה ראית אותי גונב ספרי תורה? האיש שנתקף במבוכה גדולה ענה: אני לא אמרתי שכבודו גנב את כל ספרי התורה, התכוונתי שגנבתם בסך הכל ספר תורה אחד ויחיד. ואתה ראית אותי בגנבת אותו ספר תורה אחד ויחיד? ברר הרב. לא השפיל האיש את עיניו, אבל פלוני מהספסל השלישי אמר לי זאת. ניגש הרב אל אותו פלוני, שאלו כמעט בדמעות: אתה ראית אותי בגנבת ספר תורה או כמה ספרי תורה? לא, השיב האיש מבולבל, אני רק אמרתי שהרב גנב ספר קודש של לימוד, בכלל לא אמרתי ספר תורה. ומניין לך שגנבתי ספר לימוד תמערב? הישיב האיש בביטחון: זה שמעתי מפיו של יהודי הלמדן היושב לידי כאן. אותו יהודי למדן נבוך היה כששמע את כל המסע ומתן בין הרב לאנשי הקהילה. הוא זקף את עיניו בפליאה: אני אמרתי שהרב גנב ספר? אני בסך הכל אמרתי שהדרשה של הרב הייתה כה יפה ומתוקה, שבוודאי לא המציא אותו לבדו מעצמו, מן הסתם גנב אותו מאיזה ספר. כך מתחיל פטפוט אחד שנפלט שלא, כן, תשמע, כך התחיל פטפוט אחד שנפלט שלא כהוגן, הולך ומתגלגל מכדור ככדור שלג. הראשון דיבר לשון הרע על דרשה שנגנבה, כן, מספר, השני על גנבת ספר קודש, השישי על גנבת ספר תורה, והרביעי על כל ספרי התורה שבעיר. זה כוחו של דיבור, של מילה אחת המסוגרת להרחיב עולמות שלמים. כמה עלינו להפנים ולהחדיר בלבנו כי הלשון חדה יותר מסכין, מסוכנת יותר מחיות טורפת, והורסת יותר מפצצת אטום, ושורפת יותר מאש להבות. רבותי, השם ירחם עלינו ועל כל ישראל.